בוקר טוב לכולם. היום הולך להיות יום מפגש מעניין ביותר. אתם זוכרים שלפני שבוע התחלתי את השרשרת הנוכחית על אנרגיית החיים? אז היום אנחנו נשמע על האור כחלק מאנרגיית החיים, כי אנחנו כל הזמן אומרים לשלוח אור, אור ואהבה, ויהי אור. במדיטציות אנחנו כל הזמן משתמשים באנרגיה ואור, כולל המדיטציית הזנה שלפני שבוע. סיימנו את המשדר איתה, שכללה המון התמלאות באור. כדי להבין מה זה אור, הזמנתי אישה מדהימה, תכף נציג אותה, שהיא תספר לנו על האור. היא חוקרת אור ביום יום, וגם היום את החלק הרוחני של האור, ואנחנו נשמע ונחכים. אז דוקטור עינת זלינגר, דוקטור לביולוגיה של התא, מנהלת יחידת שירות למיקרוסקופיה מתקדמת בפקולטה לחקלאות של האוניברסיטה העברית. היום נעמיק איתך בהיבטים המדעיים והתודעתיים של האור. אז קדימה. עינת, ספרי לנו, קודם כל, איך חוקרים אור? מה בדיוק את עושה ביום יום שלך? ואחרי זה תספרי לנו, כאילו, מה זה אור רוחני? כי גם את המדעי וגם את הרוחני תסבירי לנו. בשמחה. אני באמת, בשנים האחרונות זה הפך להיות חלק ממי שאני, שני ההיבטים האלה. והאמת שהגעתי לעולם של האור מהצד הרוחני, מהאור מהצד המדעי. בגלל שאני בדרך כלל מרצה, אז הרבה יותר נוח לי לעבוד עם מצגת ולהראות לכם דברים כדי שתוכלו ממש לחוש אותם. ולכן אני עכשיו אשתף מסך ואנחנו נתחבר אל התחום הזה של האור. אז מה אני עושה בעצם ביומיום? ביומיום שלי בפקולטה לחקלאות, ביחידת המיקרוסקופיה, אני עובדת עם מיקרוסקופים של אור. ועם המיקרוסקופים של האור אנחנו מסתכלים על כל מיני רקמות. רקמות שאתם יכולים לראות כאן, שהם מסומנים באיזשהו צבע. אנחנו משתמשים בסמנים פלורסנטיים, שהם מחוברים לחלבונים, ממברנות ורכיבי תא כלשהם. ובדרך הזאת אנחנו יכולים לעקוב אחרי פעילויות שקורות בתוך תא. עכשיו, מה זה בעצם המיקרוסקופ אור? אנחנו משתמשים בקרן של אור, ובקרן של אור יש פוטונים, חלקיקים של אור. חלקיקים של אור הם נושאים מידע. וגם כשאנחנו מדברים על לראות, מה זה בעצם לראות? זה שיש חלקיקים של אור, של פוטונים, שמגיעים אל העיניים שלנו, עוברים איזשהו עיבוד במוח, וזה המידע שמקודד בתוך האור הזה, בתוך הפוטונים, הופך לתמונה, וככה בעצם אנחנו רואים. גם למשל מידע שעובר בסיבים אופטיים, בכבלים של אינטרנט, זה גם כן עובד עם פוטונים של אור. במיקרוסקופ עצמו, כמו שיש לי כאן מיקרוסקופ משוכלל כזה, שיש לנו במעבדה, אתם יכולים לראות שאנחנו בעצם סימנו כאן בצבעים. מה זה הצבעים האלה? הצבעים האלה יש להם, אנחנו קוראים לזה אורך גל, יש אורך גל מסוים לצבע, וכאן רציתי לתת לכם הסבר, כי שולמית, את שאלת אותי לפני כן, את אמרת, אנחנו מדברים על תדרים, על רטטים ועל אנרגיה תמיד, ומה זה בעצם אומר? אז שמתי לכם כאן, מתוך הרצאה שאני עושה לסטודנטים, ופה אנחנו יכולים לראות מה המשמעות בעצם של התדר. כשאנחנו אומרים תדר, אנחנו מדברים על מין גל כזה,
שכשאנחנו מסתכלים על המרחק בין פיק לפיק, למשל, זה נקרא אורך גל. אורך גל הזה, אתם יכולים לראות שיש גלים קצרים ויש גלים ארוכים. גלים קצרים וגלים ארוכים. אז הגלים הקצרים זה שהמרחק בין הגל הוא קטן, וכשהמרחק הוא גדול יותר, האורך גל גדול יותר. מה זה בעצם אומר? זה אומר כמה גלים עוברים בשנייה, שזה הרץ, זה התדר בעצם. תדר זה קצב. כמה גלים עוברים בשנייה. אז כשהקצב הזה הוא ארוך, האנרגיה היא נמוכה. כשהקצב הוא גבוה, האנרגיה היא גבוהה. יש משמעות גם לגובה של הגל, גם לגובה, אמפליטודה, וזה מה שאנחנו קוראים הרטט. אז יכול להיות לנו תדר מסוים,